שלום לכם צופים יקרים, והיום אנחנו בפרק השני של הסדרה של המולטיפלייר שלנו, והיום יש לי אוזניות חדשות, אני שומע חלק, בעיקרון די טובות, אין לי הרבה מה להגיד. כן, הן טובות, מה אתה? אתה לא ראית אותם. אוקיי, לא בטוח שהפרק יהיה כזה ארוך, אבל כן. טוב, יוצאים לחקור? חכה רגע, אבל יכול להיות שבאמצע הפרק הסרבר יצא, כי זה לא הסרבר שלנו, זה של חבר שלנו, הוא יצטרך לכבות את המחשב. אני אעשה בלוקים של לפיס, 2 בלוקים, סבבה? הלו. אוקיי, הוא יצא פתאום, נראה לי. הלו. או, איזה חרא. טוב, חכו, אני יוצא. אוקיי, אז חזרנו ותיקנו את הבעיה שהייתה קודם. אוקיי, אם לא שומעים את קץ טוב אז בסדר, אני לא בונה את הקוביות, בוא נלך לחקור. הולך לחקור, אני רואה אותך במערה. הולך לחקור את הנקיק. יש לך חצים? זה לא חשוב. תקח אותם כבר. לא. דיימונד, דיימונד. נראה לך? כן, 16. לא, אני לקחתי אותם 16. שיט קריפר. החטיא אותי. לא. מצאתי מין לובי כזה. מה? לאן למעלה? הכי לסוף? כן. לעלות, בדקתי שם, לא, ירדתי, אין שם כלום. אוקיי. איירון ומים. אוקיי. אני יודע, אני אמרתי לך. כן, נכון? גם אני. לא. לא, נראה לך איפה שהמים לא חקרנו. צריך לעלות למעלה. פה לא היית. לא נראה לי, אין פה לפידים. טוב, בוא נסגור את זה. מה? איפה הפתח? שיט. פספוס. לקחת עליך אוכל? טוב, סבבה, תן לי סטיק. לא לקחתי אוכל. חקרנו פה הכל. חקרנו את זה. תעשה טלפורט לאותו מקום שאני נמצא בו, כאילו מה? טוב, מה נעשה? חפרנו פה הכל.
תבוא אחריי. מה זה פה? תעשה לי טיפי בסוף, כי אני מצאתי משהו של... לא זה, שהמים השנייה. זה חרא. אין פה שום מקומות חדשים. שיט. טוב, אני חוזר למחבור, אבל אתה לא קולט, אני הולך למות פה, יש לי קצת אוכל. מה? וואי, ראיתם איך הוא היה בתוך האדמה? מה זה הדבר הזה? מה הוא מתפוצץ לי? כן, סבבה. אבל בלי הרבה חומרים לקחת עליך. איפה זה? כן, זה פה. כן. וואי, זה טוב הדבר הזה, נקרא 3. צריך למצוא מקום עם לבה כבר. כן. עכשיו אני לוקח... חכה. כי אתה בסרבר. טוב, תחזיר את... טוב, אני מחזיר דברים. בינתיים... דברים חשובים תחזיר לתיבה כדי שלא נאבד אותם. חוץ מהבגדים האיירון. בגדים של האיירון תיקח. לא, אני גם אקח חרב איירון בעצם. את זה אני גם צריך. לי לא, לי חלק דווקא. כן, אני רואה אותך גם הולך כזה... לא, ראיתי אותך הולך. לא מתת, ראיתי אותך הולך. אוי, עכביש. העכביש הזה התכוונת? אני לידך. תרגיש את המכה. קיבלת מכה? מאחוריך. כן, הולך לעץ הזה. אתה רואה אותי זז? כן, פגעת בי. כן, זה גם באזור לא הזה, האזור המסריח הזה, איך קוראים לו? צריך לטפס למעלה איכשהו. שיט, סקלטון. כן, זה מקום בלי עצים. יש, השגתי לנו 2 חצים. מה הוא מתפוצץ? אחלה. הייתי צריך קצת דרט ובדיוק קריפר התפוצץ פה מאיפשהו. אין לי שמץ. לא, אני לא מסתכל עליך. ואל תעשה טיפי, אני עומד על כזה מקום כדי לראות את השטח. בוא נעשה לנו עוד 4, אולי זה יעזור.
פרקו. אני מכיר את זה. אני רואה זומבי נשרף. רגע. יש פה די הרבה זומבים מהלילה הזה. מה? איזה מטומטמים, למה כל אני די קרוב לבית. לא, איפה אתה? למה? אני ליד הנקיק. לא, אין שם משהו מעניין, בדקנו כבר. מהירות. אתה מטפס על הר כדי לראות איפה? כן, הגעת לכזה? אני טיפסתי על הר. אני קרוב לבית. בכוונה שמתי רחוק כדי לחפש את זה. אך כובד לי האוזן. הנה, אני רואה את המקומות השטוחים. בוא נחזור לשורט. זה שמה. אם לא הייתי על רחוק עכשיו, לא הייתי רואה את זה. אני רואה את האזור של הוויליג'ים. לא, אני רואה את האזור שלהם. כאילו, אני רואה את... זה לא כל כך רחוק מהבית. תעשה לך מיטה. סבבה. אני כבר קרוב אליך. במקומות כאלה צריך להיות על רחוק. אני על מצב רגע קצר כזה. פאר. מצאנו מקום טוב. אתה מכיר את המקום הזה של הלאבה? שיט, רגע, אני אצר שנייה כדי לחזור אליו. אין לו אינטרנט כל היום. אוקיי, אז חזרנו, והוא גם תיקן את האינטרנט. שיט, מה אני עושה? עכשיו יש לי לג כזה גדול בגלל תקיעה. שומעים אותי? כן, נו. רגע, שיט, יש לי לג. יש אף אחד לא שומע. אוקיי.
מה שמעת? מצטער אם שומעים אותי חלש. כן, מצטער כל מיני. יש! אני צריך עוד. טוב, לא חשוב, לא נחפור כאן. אני מצאתי לבה. עזבו אותם, לא יודעים מה אני מחפש, אבל מצאתי לבה וקצת איירון גם. כן, ברור, אני יודע. יופי, עכשיו תביא קצת, אתה יודע, מצאתי נקיק ענק קרוב לבית. וזה לא מה שהיינו קודם, זה משהו אחר. נראה לי אנחנו מתפתחים יותר מדי בפרק הזה. נקיק ענק. יש לי מים וגם לבה, אבל אין לי איירון כדי לאסוף את זה. לא ראה מקום. לא, אל תיצור לי כלום בינתיים, רק תבוא לי... אוי, שיט. תמו. יש 2, 3 אפילו, אם אני לא טועה. זה תלוי, יש ויליג'ים עם אחד. אם אתה לא טועה, אז... שיט, לילה. חרא בלבן. נראה לי אני הולך למות בגדול עכשיו. אוי, וואי, מה קרה עכשיו? גם אתה יצאת מהסרבר? יצאת מהסרבר עכשיו? זהו, סגר את הסרבר. אמרנו לכם שיש מצב שיעצור לנו הסרטון באמצע. טוב, נבדוק כמה זמן היה הסרטון. אם הוא היה קצר מדי, נראה לי שנעשה איזה משהו. בוא נבדוק. אוקיי, אז חזרנו ולא נוכל להמשיך את הסרטון בעקבות סיבות לא ידועות. אז בקיצר, סרטון סביר, לא יותר מדי ארוך, אתם תראו. בסך הכל יש לך משהו לומר, קאץ? כן, הסרטון הקודם היה משהו כמו 40 דקות, אז הסרטון הזה קצר יותר. זה סבבה. טוב, אז יאללה ביי.